ערב טוב, קהל קדוש ונכבד, אנחנו בסייעתא דשמיא, ממשיכים פרקי אבות פרק ב' משנה ט'. התחלנו אותה שבוע שעבר, יותר נכון לפני שבועיים, היום נתחיל לגעת במידות עצמם, עמוד 157, קהל קדוש ונכבד. מנחמיאס, אין לך ספר. עמוד 157, ברוך יביא לך. אמר להם, אוקיי. צאו וראו איזוהי דרך ישרה שידבק בה האדם. רבי אליעזר אומר עין טובה, רבי יהושע אומר חבר טוב, רבי יוסי אומר שכן טוב, רבי שמעון אומר הרואה את הנולד, רבי אלעזר אומר לב טוב. אנחנו רבותיי עומדים סמוך ונראה בעזרת השם יתברך לחג השבועות. חג השבועות קיבלנו את התורה. בחג השבועות בעצם הקדוש ברוך הוא הבדיל אותנו מכל העמים. אנחנו מברכים אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. במה בעצם עם ישראל נבדלים משאר אומות העולם? עם ישראל, רבותיי יקרים, הקדוש ברוך הוא קורא לנו מתן תורה, ממלכת כהנים וגוי קדוש. אנחנו בפרקי אבות אמנם, אבל כיוון שאנחנו גם קרובים לחג השבועות, אפשר לקשר את הדברים גם למה שנלמד היום בפרקי אבות. בעצם, וכמו שרבי משה תמיד מבקש פרשת שבוע, אולי גם בעזרת השם, ברוך הוא יעזור לנו גם לקשר את זה לפרשת השבוע. איך שיהיה, עם ישראל נבדלים משאר אומות העולם. במה? הקדוש ברוך הוא מריף עליהם אהבה וקורא להם מילות חיבה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אבל רבותיי, אדם בלי מידות טובות, הוא לא יכול להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. ממלכת כהנים, מה שאומר כמו מלכים שמשחקים עם כל מיני אבנים טובות. רבותיי, אם אנחנו לא נעיר באור יקרות של מידות טובות, שמעשים טובים, אז מה זה שווה? לכן המשנה שלנו כאן בעצם מדברת על הדברים הנפלאים הללו. עין טובה, לב טוב, כל הדברים האלה מידות טובות. היום, בעזרת השם, אנחנו נתרכז בשיעור על מה שרבי אליעזר אומר, שזה הדרך הישרה שידבק באדם, זה עין טובה. כל אחד מהתנאים אמר את שלו. כמובן כולם אהובים, כולם ברורים, בסוף נראה שהלב טוב בעצם כולל את כל הדברים הטובים. אבל היום ברשותכם ניגע קודם כל במה שרבי אליעזר לימד אותנו, שהדרך ישרה שידבק באדם, מה זה? זה עין טובה. שהאדם יהיה לו עין טובה. אתם יודעים, הגמרא אומרת שכל כלה שעיניה יפות, כל גופה לא צריך בדיקה. כלה שעיניה יפות, כן? כל הגוף שלה לא צריך בדיקה. הוא עוד דיבר איתי שבוע שעבר על משהו, נכון? אז מה, אם יש לכלה שלך לעתיד, יש לה עיניים ירוקות, חבל על הזמן. כן? אז זהו, כל גופה לא צריך בדיקה. רבי נחמיאס, חוץ מזה, הגמרא נותנת מקום של כבוד לגוף נגוף. וואי, איזה אחד אמר לי פעם, שהוא ראה איזה פתק, נסענו עם משה פעם לכותל המערבי, הוא אומר, השם מרחם, המורה נסעה עם איזה קבוצת בנות, ואז אחת הבנות שמה פתק, היא הייתה כנראה בעייתית. היא רצתה לבדוק מה היא כתבה. זה לא בסדר, נחמיאס, היא לא הייתה צריכה לעשות את זה, אבל היא עשתה את זה, ברוך. היא פותחת את הפתק, מה כתוב? הקדוש ברוך הוא, תחליף לי את העיניים החומות לעיניים כחולות, מה זה יודע לך, הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע, אני אחזור בתשובה. עיניים כחולות. אז מה הגמרא מתכוונת? כל כלה שעיניה יפות, כל גופה לא צריך בדיקה. מה הפשט? אז באמת יש בזה כמה פירושים. ראיתי פעם פירוש מאוד יפה, של הכלי יקר. הכלי יקר אומר, עין טובה, עיניה יפות, זה עין כזאת שיש לה עין מתחשבת, עין אוהבת, עין של חסד, עין שברוך השם. איפה היית אומר לה, מה עם העין שלך? אתה שיהיה לך עין טובה, מה קרה? אנחנו נסביר את זה בעזרת השם, את המשנה שלנו, מה זה עין טובה. אבל ברעיון, ברגע שהכלה, העיניים שלה יפות, היא כלה עם חסד, זאת כלה שבאמת כל גופה לא צריך בדיקה. אל תחפש עיר הזן, חילה מכבודכם, חטובה, עזוב אותך משטויות. אני לא אומר שתיקח מכוערת, ודאי שלא. אגב, זה לא בדיוק ודאי שלא. מישהו פעם אמר לי, הרב, אני אקח רק מכוערת, תאמין לי. תהיה בריא, מה אני אגיד לך? אדם צריך לקחת אישה שיוכל להסתדר איתה, להיות איתה. אבל אם העיניים שלה יפות,
אם יש לה עיניים של חסד, אם יש לה עין מתחשבת, זה דבר גדול. ככה באים למתן תורה, רבותיי. אם לא באים עם מידות טובות, חס שלום, אם לא באים עם עיניים טובות, ומצידי שיהיו אפורות גם וחומות, זה לא הבעיה, ירוק או כחול, שטויות והבלים. הרעיון הוא, יש לו עין טובה, רב משה. תכף נסביר את זה יותר בפרוטרוט. סייעתא דשמיא, מה הכוונה עין טובה. אבל ברעיון, אנחנו צריכים לדעת, באים לקבל את התורה הקדושה, באים לקבל אותה ממידות טובות. יום שמעתי את הרב לסרי שליטה, אמר דבר מאוד יפה, צריך רק לבדוק את זה. לא שאני בודק אחריו, אבל אני חושב שלא שמעתי אותו כל כך טוב, אבל אני חושב שזה מה שהוא אמר. הוא אמר שמידות, בואו נראה כמה זה עולה בגימטריה. הוא אומר, מידות זה אותה גימטריה של ישראל. אז בואו ננסה ביחד לספור, רבי נחמיאס. מ' בגימטריה 40, י' 10. יופי, אז כמה יש לנו? 50. אומר ד' ות', מידות בלי ת', תכתוב את זה עם חולה מלא, לא צריך, סליחה, בלי ו'. אז ד' ת', כמה זה? 504. 554, נכון? מ' וי', כמה זה? 50. ת' זה 400, נכון? ת' זה 404, ועוד יש לנו 454. ככה יוצא, נכון? מידות. אז איך זה יצא ישראל? אז בואו נראה כמה ישראל עולה בגימטריה. שין ורש, כמה עולה בגימטריה? 500, נכון? יש לנו עוד י', 510. ועוד אחד, 511, ועוד למד. אתם רואים, כנראה לא שמעתי את זה טוב. כל פנים הוא אמר שישראל ומידות זה דבר שהולך ביחד. עם ישראל זה עם שאמור להצטיין במידות הטובות שלו. למה? הגמרא אומרת ששלוש עזים הם. באומות, מי האומה הכי עזה? עם ישראל. אנחנו לא רואים ככה לכאורה, אנחנו לא עזים. אומרת הגמרא, לא. הגמרא במסכת ביצה. הגמרא אומרת, יש להם תורה. אומר רש"י, התורה מתישה כוחו של אדם. אז ברוך השם הוא מתנהג עם איך אומרים? מרסן את התאוות שלו. מסתכל בעיניים יותר טובות, מסתכל בעיניים יותר מתחשבות. בסדר? אז הוא אמר דבר מאוד יפה. אומר הרב לסרי שליטה, פירוש מאוד מאוד יפה. בפרשת בראשית כתוב ככה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה רש"י אומר שם? זוכר רב משה? אומר רש"י, בראשית, לכאורה המקרא לא היה צריך לפתוח, התורה לא הייתה צריכה לפתוח בפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מאיפה היה צריך להתחיל? החודש הזה לכם. אז למה התורה התחילה בראשית ברא אלוקים? אמר רבי יצחק, משום כוח מעשיו, הגיד לעמו. באים אומות העולם, מה אומרים? אתם לקחתם לנו את הארץ, לקחתם לנו את הדברים וכו'. מה אנחנו עונים להם, רב משה? זוכר את רש"י? מה אומר רש"י? כל העולם שלו, הוא נותן נתנה. כל העולם של הקדוש ברוך הוא. ברצונה נתנה להם, וברצונה לקח מהם ונתן לנו. בראשית בגלל ישראל שנקראו ראשית. עכשיו תשמעו פירוש מתוק שאמר הרב. אמר רבי יצחק, לא היה צריך הכתוב לפתוח אלא בחודש הזה לכם, אלא, שימו לב, משום כוח מעשיו הגיד לעמו. אומר הרב דבר נפלא. אתה יודע למה פתחנו בבראשית? הרי כל ספר בראשית בכללותו, לאו דווקא פרשת בראשית, בכללותה, בקושי תמצא שם מצוות. יש מצוות פריה ורביה, יש מצוות, בכל הספר, כן? יש מצווה שלא לאכול גיד הנשה, ויש מצווה של מה עוד אמרנו? ברית מילה. ויש שם עניין של איסור שפיכת דם, אסור לשפוך דמו של האדם. מה יש לנו חוץ מזה? מצוות בודדות. רוב ככל הספר בראשית, על מה הוא מדבר? על מעשים טובים. על מידות טובות. אומר הרב, זה מה שהתכוון רש"י. אבל לא היה צריך כתוב לפתוח אלא בחודש הזה לכם, אלא משום כוח מעשיו הגיד לעמו. להראות לך למה ספר בראשית, רובו ככולו הוא רק עניין של מידות טובות, של מעשים טובים, להראות לך מה כוח של התורה הקדושה. כוח מעשיו, לראות מה זה כוח של מעשים טובים, הגיד לעמו. וזה פירוש מתוק מדבש. רבי נחמיאס, פירוש מתוק רבותיי, זה דבר מתוק מדבש. הקדוש ברוך הוא פתח את התורה, למה? משום כוח מעשיו הגיד לעמו. להגיד לעם ישראל, תראה מה זה כוח של מעשים טובים.
עד שהקדוש ברוך הוא בקושי כתב מצוות. ולמה כל זה? כי דרך ארץ קדמה לתורה. מידות טובות, מעשים טובים, עין טובה. זה רבותיי היקרים והחשובים רצונה של התורה הקדושה. ולכן מי שחושב לבוא לחג השבועות ולאכול סך הכל גוגות גבינה ולאכול ברוך השם מטרה, ברוך, ומתנובה ומכל העניינים ועושים מבצעים, זה סימבולי כל הדברים האלה. תורה נמשלה לחלב, אבל מה התורה? תורה רוצה יופי פנימי, כוח מעשה וגיד לעמו. כל המטרה בעצם מידות טובות. שנה שעברה סיפרתי כמדומני בשיעור הזה של לקראת חג שבועות, סיפרתי שהלכתי ללוויה, לא עלינו לא עליכם, כמו שראיתי את הקברן שם, תמיד חכם כזה, אתה יודע, אתה רואה אותו ככה, אבל נדבר איתך, תתחיל להתפלפל. אז הוא אומר, הגמרא אומרת מסכת שבת, זה מתקשר ודאי לשיעור שלנו פרקי אבות ולחג השבועות. שילוב מנצח ברוך השם. שימו לב, הכנה למתן תורה. הגמרא אומרת, למה הר סיני נקרא הר סיני? למה? אומרת הגמרא, בגלל שירדה שנאה לאומות העולם על ההר הזה. אז אותו קברן שואל אותי ואת עמיתי, הוא אומר, מה פשר השנאה הזאת? מה בדיוק? למה שנאו אותנו? אז באמת שיש כמה פירושים, כדרכם שברוך השם של התורה של קדושה, כמה יפה, כמה פירושים נפלאים יש בה. יש בזה כמה פירושים, אבל הוא אמר לנו פירוש מאוד יפה. אפשר להגיד את הפירושים עכשיו, אבל בואו נראה מה הפירוש שלו. הוא אמר ככה, אומות העולם, עד שעם ישראל לא קיבלו את התורה, הם לא האמינו לעולם שבן אדם יכול להיות בן אדם. הנה אנחנו קוראים עין טובה, שכן טוב, לב טוב. הם לא האמינו בחיים שיצור אנוש, קרוץ מחומר, יכול להיות בן אדם. לא האמינו בחיים. ולכן מאשימם, עשו מעשים שלא יעשו, היטלר וכדומה, וכל הערבים והישמעאלים וכו'. מה עשו? ועד היום עושים. צמאי דם. אכפת להם החיים שלהם. אין להם בעיה למות בלי שום בעיה. אין להם ערך עליון לחיים, הערך המקודש שנקרא חיים, אין להם את הדבר הזה אצלם. לכן אין להם בעיה למות. אבל עם ישראל, ברוך השם, החיים הם כל כך מקודשים, עד כדי כך שחז"ל אומרים, שמי שמתאבד לו עלינו, אין לו חלק לעולם הבא. והשם מרחם הנשמה שלו לא תגיע ליעדה, אולי אחרי הרבה שנים, אולי ואולי, עם תיקונים והכל, זה חמור מאוד. על כל פנים, הם עשו ועושים לדאבוננו רבי ברוך עד היום מעשים שלא יעשו. למה? כי הם פראי אדם. על ישמעאל נאמר ככה. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד קולמו. וכשיצחק בירך את עשיו, מה אמר לו בסוף? ואחר בך תחיה ואת אחיך תעבוד, זה מה שהם. אז זאת אומרת כך, כל זמן שהם לא קיבלו את התורה, הם לא האמינו שבן אדם מסוגל להיות מעודן. להיות עם עין טובה, כמו שאנחנו קוראים. כמו שבעזרת השם נקרא שבועות הבאים, לב טוב, ובלב טוב כלול כל המידות הטובות. תכף נסביר בעזרת השם. הם לא האמינו, לא יכול להיות דבר כזה שבן אדם יכול להיות אדם. ואז רבותיי היקרים, כי מציון תצא תורה. הנה רבי ציון שלנו. אז רבי ציון, הגמרא אומרת, הנה אתה רואה כמה אנחנו אוהבים אותך, חוזרים בשבילך. הגמרא אומרת, למה הר סיני נקרא סיני? בגלל שירדה שנאה לאומות העולם עליו. אז הסביר לי איזה אחד מהקברנים שם בראשון לציון, הוא אומר לי, אבל למה הם שנאו? אז הוא הסביר כך עוד פעם. הם לא האמינו שבן אדם מסוגל להיות בן אדם. איך אמרת בשיעור בשבת? באים אליך אנשים, מספרים לך, תשמע, גנבתי ממך בעבר מהמיר מרקט וכל, אומר, יאללה, לא חשוב, תלכו, שם יעזור. נכון? יש לך לב טוב, יש לך עין טובה, זה מה שאנחנו מדברים היום בשיעור. אבל גוי הוא לא מסוגל לבטל, גוי מסוגל להרוג. גוי, כל מה שהוא לא מבין, אתם יודעים, יש בשכונת, בניו יורק, קוראים לשכונה הזאת, שכחתי, ליד בורו פארק, הרלם, משהו כזה. הרלם. מי שמגיע לשם, זה נכנס. לא בטוח יוצא ציון. כל שבוע עושה... קרבי ציון, נשאר כל שבוע הוא בהרלם. לא נראה לי שכל שבוע הוא בהרלם. הוא היה כל שבוע בהרלם, לא יודע אם הוא היה פה בכלל. איזה ערבי אחד בעזה פוגש מישהו, יהודי. הוא אומר לו, מה שלומך? הוא חשב, מה איתך? הוא לא מבין מה נהיה איתו, נכנס לעזה וזה. הוא אומר לו, תגיד לי, בן כמה אתה? הוא אומר לו, עוד מעט 18. הוא אומר לו, אופטימי, לא נשאר לך כלום, מה אתה מבלבל? זה גוי! אז הגויים, היה להם טוב לחיות עם זה.
לחיות עם זה שהם פראי אדם, בהמות וכו'. אבל בציון כשעם ישראל קיבלו את התורה הקדושה, רבי משה, והם הוכיחו לכל העולם שיכולים להיות בני אדם, גם אנחנו קבוצי חומר יכולים להיות בני אדם, וגם אנחנו יכולים לשלוט על המידות הרעות שלנו, וגם אנחנו יכולים לעבוד על עין טובה, וגם אנחנו יכולים להיות עם לב טוב. אז איך אמר לי אותו קברן? סגרנו להם את הבסטה. סגרת לי את הבסטה, אני אשנא אותך וירדוף אותך כל החיים שלי. זה לכן נקרא הר סיני, משה, וורט יפה, רעיון עצום. בגללכם עכשיו אני צריך לעבוד על עצמי כדי להידמות לכם ולהראות שגם אני כביכול בן אדם. אבל זה עבודה, להבדיל גם יהודי. כמה קשה לנו לעבוד על המידות שלנו? כמה קשה לנו להיות עם עין טובה? אז בואו רבותיי יקרים, בתור הכנה למתן תורה, זה תשמע השיעור הזה ושיעור הבא גם, שיעורים הבאים עד מתן תורה ועד אחרי בעזרת השם יתאימו מאוד, כי זה מה שאמרנו, מידות טובות. כוח מעשיו יגיד לעמו. ברוך, אתה היית בחוץ כשאמרנו את זה. כוח מעשיו יגיד לעמו פירושו של דבר. הקדוש ברוך הוא פתח את פרשת בראשית ואת ספר בראשית כולו במה? במעשים. יעקב ויצחק ואברהם ורבקה ואימותיה. מה כל הסיפורים האלה? תביא, לפני שבועיים קראנו פרשת תחרימות קדושים. אתם יודעים כמה מצוות יש בפרשה הזאת? 60 מצוות. אתם קולטים מה זה? 60 מצוות. פה בכל ספר בראשית, לא בפרשה אחת, אולי תמצא 3-4 מצוות. רובו של הספר, ככולו מה? הוא מעשים טובים. כוח מעשיו יגיד לעמו. למה התחיל בבראשית במעשים? כדי להגיד לעמו מה כוח יש למעשים טובים. דרך אגב, יש פירוש מאוד מאוד יפה, דומה, לא קשור אלינו, אבל הוא מאוד מאוד דומה למה שאמרנו מקודם. כתוב, במאמר מוסגר אני אומר את זה, אבל גם זה יפה. מידות טובות אנחנו מדברים, אדם שמדבר לשון הרע, לא מידות טובות. איך אתה בא למתן תורה כשכל היום החיים שלך, כמו סבתא יחנה, איך אומרים במרוקאית, רבי ציון? רג'לה. כן, כל היום מדברת על כל העולם, נחמיאס. סבתא רג'לה. אז כתוב ככה, הנביא עמוס אומר, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח ומגיד לאדם מסחו. עוד פעם ציון, אני חוזר. זה יעלה לך ביוקר ביום שישי, אתה יודע. אבל לא חשוב, אנחנו זורמים. המיני מרקט שלו. שימו לב, הפסוק אומר כך, כי הנה יוצר הרים. קדוש ברוך הוא, כן? אתה מכיר את הפסוק הזה, נכון? הנביא עמוס אומר את זה. כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. קדוש ברוך הוא יוצר הרים, נכון ציון? יופי. בורא רוח, נכון? יופי. סיים הפסוק, הוא מגיד לאדם מסחו. שואלים המפרשים, מה הקשר בין תחילת הפסוק לסוף הפסוק? קדוש ברוך הוא יוצר הרים, בורא רוח, בסדר? מתכננת הרים, תאהב לשמוע את הפסוקים האלה. אנשים שאוהבים את השם להבדיל ממני. גם בוודאי אוהבו לשמוע את זה, שהקדוש ברוך הוא יוצר הרים, בורא רוח, בסדר, אבל ברוך, מה זה קשור הוא מגיד לאדם מסחו? משהו אחר לגמרי, שהקדוש ברוך הוא ידע לך, העתיד לבוא, גמרא אומרת, הוא יגיד גם שיחה שבינו לבינה, אדם עם אשתו, אם זה שטויות, הקדוש ברוך הוא גם עתיד ייתן דין לחשבון. אבל מה זה קשור למה שאמרת בתחילת הפסוק, שהקדוש ברוך הוא יוצר הרים ובורא רוח? מה הקשר? יש לו פירוש נפלא שראיתי לפני הרבה שנים, בספר מעיינה של תורה. הוא אומר כך, אתה יודע שהר זה דבר גדול, איתן, מסיבי, חזק ציון, נכון? הר זה הר. יש משהו בעולם שיכול לבוא לעקור הר מהמקום שלו? מה אתם אומרים? הר, אבל בכל זאת יש משהו שיכול לעקור אותו מהמקום, או לגרום לו להזדעזע וכו'. מה זה? או, אם תבוא איזה אוריקן אחת, לא יכולה להפיל את העניין? יפה, אז למה אתם לא אומרים? אומר ככה הנביא. אנחנו הגם שיודעים שההר זה דבר חזק, ולכאורה הוא מאוד חזק שאף אחד לא יכול עליו, אבל בכל זאת אנחנו רואים שיכולה לבוא רוח ולעקור אותו ממקומו. זה יגיד לאדם מה הכוח של השיח ושל הדיבור שלו. זה פירוש הפסוק. שאלנו לכאורה מה קשור מתחילת הפסוק לסוף הפסוק. הנה, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. הקדוש ברוך הוא יוצר הרים. אבל תדע לך, עם כל הכוח של ההר הוא גם בורא רוח שזה יכול לעקור את זה. הרי אדם כשהוא מדבר לשון הרע, מה הוא אומר? גנבתי לציון מהזה, חס ושלום. רצחתי מישהו, רבי צחמיה, חס ושלום. מה עשיתי? סך הכל דיברתי. אבל כשבן אדם מדבר, הוא מוציא הבל מהפה שלו.
זה, מה אתה טוען? אני סך הכל הוצאתי אבל מהפה, מה אמרתי? אבל אתה תראה שגם הרוח סך הכל העיף הרוח. ובכל זאת יקרא את ההר, נכון? זה יגיד לאדם מה שיחו, הכוונה, מה הכוח של הדיבור שלו. מתוק מדבש. זה צריך לחדש על החידוש של זה, לברך עליו שהכל נהיה בדברו, ציון. פעם באת תביא שוקולד. אתם שומעים רבותיי? זה הדבר הנפלא. אותו דבר לענייננו. אותו דבר. למה התחיל בבראשית? משום כוח מעשיו הגיד לעמו. זאת אומרת, הכוח של ספר בראשית, שיש בתוכו רובו ככולו ציון, מה אמרנו? מעשים, הגיד לעמו, זה יגיד לעם ישראל כמה כוח של מעשים טובים. כמה חשוב להיות עם מידות טובות. כמה חשוב להיות עם עין טובה. עכשיו ברשותכם בואו נראה מה זה עין טובה. אנחנו נמצאים בעמוד 159. רבי אליעזר אומר עין טובה, 4 שורות מלמטה. שימו לב. רבי אליעזר אומר עין טובה, פירש רבנו עובדיה מברטנורה. מה זה עין טובה? מה זה? אומר לנו הרב, משה, 159 למטה. אומר הרב, מה זה עין טובה? מסתפק במה שיש לו. א', ב', ואינו מבקש דברים יתרים. ב', ג', ואינו מקנא כשרואה שיש לחברו יותר ממנו. אתם שומעים רבותיי מה זה עין טובה? ציון, 159. עוד פעם, תהיו איתי רבותיי. 159 מה זה עין טובה? אומר הברטנורה, מסתפק במה שיש לו. השתבח שמו לעד, מה זה השם? תודה רבה לך השם. סיפרתי הרבה פעמים בשיעורים, שאני כשהתחתנתי משה לא היה לי אוטו. איזה אוטו? מה אתה רוצה ישר להתחתן ישר אוטו? מה אתה התחתנת עם שרי? או עם רמי? מה פתאום? נו איפה הביאו לי אוטו עכשיו? אבל היה לי אופניים, השתבח שמו לעד. אתם יודעים איך שמחתי באופניים האלה? היום כבר יש חשמליות, נדבר איתכם לפני 20 שנה. אמרתי, אופניים? אבל אני רואה לידי מרצדס, משה, סיפור אמיתי אני אספר לכם. והוא ביום חום, תמוז, אתה כולך נוטף. וזה בלי עין הרע, ברוך השם, שיהיה לו לבריאות כמובן, משתדלים להיות עם עין טובה. ותראה אותו בתוך המרצדס, עם מזגן, חביבי, סוף הדרך. נו מה, איך זה מסתדר, ציון? השתדלתי בסייעתא דשמיא להודות לקדוש ברוך הוא, למה? אמרתי לו השם, נו בסדר, אבל הוא יש לו מרצדס. אז קודם כל זה עין טובה. מה הוא אמר? הוא מסתפק במה שיש לו, אינו מבקש דברים יתרים, ואינו מקנא כשרואה שיש לחברו יותר ממנו. אבל אני את האמת לא חשבתי על זה באותו רגע, חשבתי על משהו אחר. מה חשבתי רבותיי, אתם יודעים? הסתכלתי על מימיני, הסתכלתי משמאלי, הסתכלתי מלפנים. מאחור אני לא יכול לנסוע, כי אני לי להסתכל, אני עם אופניים. מה ראיתי בכל הרדיוס הזה? אנשים הולכים ברגל, אין להם אופניים. אבל אני, יש לי אופניים. תודה לך השם שיש לי אופניים. כן? תלוי איך אתה מסתכל. זה עניין של פרשנות. אגב, אדם שמפרש את המצב שלו לפרשנות טובה, וזה ישפיע עליו מאוד מאוד טוב. לפעמים לא הולך לך, אין לקוחות, אין כלום. בוא'נה, אחי, מה יהיה? תביא, קדוש ברוך הוא. תן משהו שנביא הביתה היום. אבל גם אם לא באו לקוחות, הוא אומר לא חשוב, מחר יבואו גם בשביל היום. הפרשנות. אז נחזור לעניין. השתבח שמו לעד, יש לי אופניים. תראה את כל אלה, אין להם אופניים. פעם דרך אגב, סיפור דומה, הלכתי עם הבת שלי בקריית גנים, ראשון לציון. אספר לכם סיפור נחמיאס לפני 13 שנה בשקט. אז אני הלכתי לתת שיעור, ופתאום עבר אוטו לידי, שבת, אתה יודע, כמעט, אתה יודע, בליבי אמרתי, רבי, שבת קודש, ועובר לידי, ויאללה, מה? אז הבת שלי אומרת לי, אבא, תסתכל כל המכוניות האלה, תראה איזה מכונות, הם לא נוסעים בשבת. איזה יופי, אבא. עכשיו, היא לא יודעת מה היא עשתה לי במה שהיא אמרה לי. על מה אני הסתכלתי? על מה היא הסתכלה. צריך עין טובה ציון, קהל קדוש צריך עין טובה לראות את כל החונים בשבת. אל תהיה עם עין רעה להסתכל רק על ראשון לציון, רק על המכונית הזאת שעוברת לידך.
הנה בואו תשמעו סיפור נפלא, קוראים לו עין טובה, בדיוק מה... זה לא בספר, אני הבאתי מקום אחר, תשמעו סיפור יפה. אומר הרב, מדברים פה לאדמו"ר הקדוש מסלונים. אומר הרב, בעיני הבדולח הזקות שלו, ראה הרבי את פנים הנפש של העומד מולו, ואת המקום אליו תובלנה אותו תכונותיו. הרבי ידע בדיוק, אדמו"ר מסלונים, הקדוש מסלונים, אדמו"ר הקדוש, הוא היה רואה אותך בדיוק ציון, יושב איתך כמה דקות, בדיוק מזהה אותך, יודע בדיוק מי אתה. לא מקובל, לא מיסטיקאי, לא כלום. מבין עם מי מדובר, מבין אם יש לו עניין. כן? אז הוא מספר כך. סיפר הרב החסיד משה לוריה ז"ל, כי באחד הימים סייר איתו הרבי זיעה ליד גדר הישיבה ההולכת ונבנית. ישיבת צלונים, התחילו לבנות, ואז הגדר, מתחילים לבנות את הגדר. שלבנייתה השתמשו באבנים שבאותה עת נחשבו לאבנים יקרות. אז בנו את הישיבה, התחילו לגדר אותה, אחרי שגידרו, התחילו לצפות, כן? כמו פה בעצמאות, 51, בניין לא מזמן בנו, והתחילו לצפות, כמו כל בניין שמצפים, גם את החומה, חון נחמיאס. הלאה, שימו לב. והנה פנה הרבי לעובר אורח אקראי, ושאל אותו לדעתו על הגדר. האדמו"ר מסלונים שואל אותו, תגיד לי, מה אתה אומר על הציפוי של הגדר הזה? מה אתה אומר? מספר הרב ואלוריה, אמר לרב, אין בזה טעם. טען הלה בלעת, אבנים יקרות כל כך בשביל גדר? מה, לא חבל? ישר כוח הודה לו הרבי על חוות הדעת. הוא פנה לעובר אורח נוסף, שהוא השני לא הסתיר את התפעלותו, ואמר לרב כך, כבוד הרב, גדר כה יפה, מפארת היא את בית השם. תראה איך הראשון ענה, תראה איך השני ענה. מה הראשון ענה, יום משה? מה זה השטויות האלה? על גדר של אבנים, לא חבל על הכסף, זה מה ש... אמר לו הרב, ישר כוח פנה לשני, מה אתה אומר? איזה יופי. ככה מפארים את בית השם. אתם יודעים, בנו עכשיו מה זה בנו? זה הולך ונבנה. בראשון לציון מגרש ענק, אתם לא מבינים. אתה יודע כמה העלות שלו ציון? ברוך, מה אתה אומר? כמה נראה לך ככה אני אומר לך, הלך רחוק, כי זה באמת ילך רחוק. בונים שם אימפריה. 70 מיליון שקל. אתם שומעים? 70 מיליון שקל. הערך של האדמה. איך? הערך של האדמה. לא יודע, כל הבנייה עם האדמה, עם הכל, לא יודע בדיוק מה. זה ככה אמר לי מישהו שהוא בסוד העניין. 70 מיליון שקל. אז אני שואל שאלה, רבותיי, אדם בונה בית כנסת, וברוך השם יש לו את האפשרות, אז למה לא תפאר אותו? אלה, תראה מה הם עושים. איך סגן ראש העיר שם, הרב אריה כהן, שהוא מחייהו, הוא תמיד אומר להם לעירייה, הוא סגן ראש העיר בראשון לציון, הוא אומר להם, נחמיאס, תבנו עוד. הוא אומר, מה, יש לך עין טובה? הוא אומר לו, עין טובה אני מקווה שיהיה לי, אבל כל זה הולך לעבור אלינו, מה אתה מדבר? יבוא המשיח, מה אתה חושב? יעשו שם שטויות, יעשו שם תיאטרונים, יעשו היכל התרבות. תמשיכו לבנות, אומר להם הרב. זה בעזרת השם יתברך הולך לעבור אלינו, במוקדם ובמאוחר, אז אין בעיה, תמשיכו לבנות. אז אומר הרב, תסתכלו, עכשיו עוד לא נגמר הסיפור, רק תיארתי בפניכם, סליחה, מה זה אמר? מה זה אמר? הם בונים 70 מיליון שקל, אז אנחנו לא נבנה בתים ככה יקרים, לא לכבודי להגיד, מה, כבוד השם יתברך. כל אתם רואים, השלטים היפים של בתי כנסת, דבר מאוד יפה, מפאר את בית השם. כמובן שאם מישהו בא לשאול, מה אתה אומר, מה עדיף, לתת לזה או לתת לדברים של תורה וכו', לא ניכנס כרגע, אבל נדבר ברעיון. ודאי שלהחזיק תורה אין למעלה מזה. אבל ברעיון אתה מפאר את בית השם. מאוד יפה. רב משה, אתה איתנו? בוא נראה מה הרבי אמר. אחרי שהוא פנה אליו, אמר לו את זה, זה ענה לו את זה, בוא נראה. אמר לו הרב, זהו ההבדל בין מי שיש בו עין טובה, לזה שאין בו עין טובה. ככה אמר לו האדמו"ר מסלונים, לזה שמספר את הסיפור, הרב משה לוריה. אמר הרבי אחר כך והוסיף, תסתכלו מה זה. עד איפה הדברים? אם לנו היו אומרים את זה, לא יודע אם היינו מתעמקים, אבל האדמו"ר מסלונים היה עמקת גדול. היה קודש קודשים. דרך אגב, מספרים, קשור עוד פעם לחג שבועות, עוד פעם מידות טובות, מעשים טובים. מספרים שאחד החתנים, ביום חתונתו בא לרבי, או שבא אליו יום לפני אולי, שמע רב משה סיפור מאלף. הוא אמר לו, הרב, אני מחר מתחתן, דומני, הוא היה יום לפני, אז כנראה זה היה מחר,
ואני רוצה להתענות ביום החופה. יש כאלה שפוסקים, אשכנזים ככה נוהגים. אשכנזים נוהגים שהם ביום החופה, הם מתענים. אגב, גם אני התעניתי. יש כאלה שרוצים גם להגיד שכן, הם מתענים. שנייה רגע. בקיצור, רבותיי יקרים, שימו לב, רב ברוך אמר לו הרבי, למה לך להתענות? אומר הרב משה, אמר לו, אתה זרח כמו שאומרים, ככה, למה חבל תתענה ביום החופה? אומר לו, אני מציע לך משהו במקום להתענות. אומר לו, מה הרבי אומר לי? כמו בסלונים אומר לו, תשמע, אני מציע לך שבמקום להתענות, כל מי שלא יבוא לחתונה שלך, תמחול ותסלח. טוב, אם הרבי אומר, אין בעיה. הבעיה מה הייתה? שבאותם ימים זה היה מלחמת המפרץ. 91, זוכרים? נחש צפה, נחש שמרחם עלינו. הייתי בגיל 14, אני זוכר. ילדים קטנים היינו, פחות או יותר. איך שיהיה? הרבי אמר, בסדר, לא צר. עכשיו, מה הבעיה? אני התחלתי להגיד. הימים היו ימים שאי אפשר לעשות אירועים בגוש דן בלילה. לא מזמן, זה היה גם המלחמת צוק איתן. אנשים לא עשו אירועים בלילה פה, לפחות בפריפריה שלנו. והוא עשה אירוע בצהריים, אותו חסיד סלוני. הוא מספר שבאמת אכן לא באו הרבה לחתונה שלו. הוא אומר, והיה הרבה יותר קל לי אם הרבי היה אומר לי לצום, מאשר למחול ולסלוח לאלה שלא באו לי. הוא אומר, זה היה לי מאוד מאוד קשה. למחול ולסלוח למי שהייתי אצלו בחתונה והוא לא בא אליי, זה הרבה יותר קשה. הוא אומר, אבל חזקה עליי, ציוויו של מורי ורבי, אני סלחתי, אבל אני מודה, זה היה מאוד מאוד קשה. מידות טובות, רבותיי, עין טובה. להסתכל על הזולת, תכף נסביר בסייעתא דשמיא עוד יותר את הדברים, מה זה עין טובה. על כל פנים בוא נחזור לסיפור. הוסיף האדמו"ר מסלוני ואמר, בטוחני כי בעל העין הטובה, מתוך הטוב שהוא מקרין, חינוכו יעלה יפה. הרי מה הוא מקרין? הרי מה הוא שאל אותו? אמר לו, תגיד, מה אתה אומר על האבנים האלה? מה הוא אמר לו? יפה, יפאר את בית השם. אז מה הוא מקרין, רבי ציון תמיד? טוב. אתה יודע, לפעמים אתה עומד ליד אנשים בקופה, אתה הולך לקנות בסופר או אצל רבי ציון היקר, וקצת תור. אני רצון שיהיה הרבה תור אצל רבי ציון. אצל כל עם ישראל. אתה עומד, אז זה לפניך, הגיע זה, ציון אומר לו 500 שקל, הוא מוציא, הוא אחת שטרות הוא מוציא, ואתה רואה את זה, בואינה, מה זה? בואינה, גם אני רוצה. בואינה, מאיפה רפואים? בואינה. איזה עין יש לבן אדם הזה? יש לו עין רעה, לא עין. לא רוצה להגיד רע, אבל להפך מטוב. אומר האדמו"ר מסלונים, זה ששאלתי אותו על לגבי האבנים, והוא אמר לי, יופי, כל הכבוד, לפאר את בית השם, זה אדם, יש לו עין טובה. יש לו רוח נדיבה. אומר לו הרב, חינוכו יעלה יפה, צאצאיו טובים יהיו ומשפחתו תגדל לתפארת. ואילו בעל העין האחרת, זה שאמר בלהט, מה זה? אז הוא קרא לזה נייבח. אתם יודעים מה זה נייבח? נייבח כזה, לא מוצלח. סתם ולא פירש, ככה אמר האדמו"ר. בעל הסיפור, מי זה היה? הרב לוריה. אומר הרב, הקבלן, יהודי בר אוריין, שנוכח היה בשעת מעשה, העיד לאחר כמה שנים באוזני הרב לוריה, כי מתוך סקרנות עקב אחרי שתי המשפחות, אומר הרב, ומדבריו של הרבי לא נפלה שערה אחת. בדיוק, זה השם מרחם, הילדים שלו נייבח, אבל זה הילדים שלו, כולם גדלו לתפארת. ספר לי מישהו, אברך, חבר שלי בקולג', הוא אומר שיש איזו משפחה מסכנה שקצת קשה לה. האישה אחרי כמה וכמה לידות, יש לה 7-8 ילדים ברוך השם, על זה היא לא מסכנה, חלילה, כן? הריון זה לא מחלה, שאנשים חושבים הריון זה מחלה, חלילה. רק פשוט יש לה הרבה קשיים בפרנסה וכו'. אז סיפר לי החבר שלי, שהוא ביקש מהבת שלו, רבי ציון, שתלך תעזור להם. אז היא הלכה ועזרה להם, שעות, תקטע לה את כל הבית וכו'. אז הוא מספר לי, הוא אומר לי, תראה, למחרת הבת שלי באה, ראיתי אותה קצת עצובה. אמרתי לה, למה את עצובה? אומרת לי, אבא, תשמע, כל מה שתגידי אני אעשה חס ושלום, הלכתי בשמחה, היא לא נתנה לי כסף ולא ציפיתי לכסף, אדרבה, אמרת שהיא צריכה עזרה, הלכתי. אבל היום אני רואה את הילדים שלה, באים עם קורנפלקסים, באים עם דברים, אתה יודע, רבי ציון, שוגי, עניינים, לא תגיד לי משהו של... אז
אמר לאבא של החבר שלי, לא, אז מה הבעיה? מה מפריע לך? לא אבא, אני אמרתי לך, אין לי בעיה, תגידי גם היום אני אלך, אבל זה לא אנשים שחסר להם. הוא אומר לי, הרב, אתה יודע, איזה מוסר נתתי לילדה הזאת? בת שלו, כן. אז עשית מצווה, עשית חסדים, עשית דברים טובים. מה, את מצטערת על דברים כאלה? מסתכלת שיש להם קורנפלקס? אדרבה, תראו איזה דבר נפלא, הוא אמר לה. את ראית בעיניים שלך איך הבית שלה נראה. היא אומרת, נכון. בעיניים שלך את ראית שזה היה סדום ועמורה מה שהלך בתוכה. היא אומרת, לא נכון. ועוד הפעם הבאה, עשיתי מכל הלב, אבל כואב לי. למה היא אפילו... רצתה להגיד למה היא לא שילמה לי, אבל... על זה יש לה כסף ולי... אמר לה, אז אדרבה, מסכנה. אם זה כמו איך היא באה הביתה ואמרה, זה מזעזע מה שהיה שם, אבא. איזה כיף היה לנקות את הבית. רק אתמול, רק למחרת כשהיא ראתה את השוגי ואת הכל, אז אמר לאבא שלה, אז מסכנים, אז אם הבית שלהם ככה, אז לפחות יש מה לשמח את הילדים, עם שוגי וקונפלקס, את מסתכלת בעין רעה לילדים האלה? תן לה מוסר. הוא אומר, היא מאוד נפגעה, אז הוא שאל את אשתו, דיבר עם אשתו, הוא אומר, תשמע, אתה אולי דיברת קצת חריף. אז אמר לה, תקשיבי, זה חינוך. חינוך לעין טובה. הוא לא צעק עליה חס ושלום. הוא לא ביזה אותה, הוא לא אמר לדברים ככה, אבל הוא דיבר בלט. הוא דיבר באמת בכאב. אמר לה, אני מתפלא עלייך. איפה העין הטובה שיש לך? הקדוש ברוך הוא זיכה אותך ללכת ולעשות חסד עם אישה שמסכנה אחרי לידה דיכאון ועניינים. אז בעלה ברוך השם השכיל לקנות להם שוגי ולקנות להם קורנפלקס וברנפלקס וכל העניינים. אז יש לך עין רעה לילדים האלה? אחרי הוא אמר לי, אשתו רב משה, אני לא ויתרתי לה. הייתי חייב לתת, איך אומרים, לא באבי אביה, כן? אבל לתת לה, כמו שאומרים, להבין שההשקפה שלה היא פסולה. אם אנחנו רוצים לחנך ילדים, זה הזמן, כשהם קטנים. כשאנשים אומרים, לא, יגדל יבין. איזה יגדל יבין? יגדל עקום, מה יבין? אם לא תראה לו מעכשיו מה זה עין טובה, השם ירחם ויציל. לכן רבותיי, בואו נחזור לספר שלנו. רבי אליעזר אומר עין טובה, אני חוזר ואומר, אומר רבנו עובדיה ברטנורה, מה זה עין טובה? מסתפק במה שיש לו, ואינו מבקש דברים יתרים, ואינו מקנא כשרואה שיש לחברו יותר ממנו. על זה אני כותב, ובאמת, מה צריך אדם יותר מזה אם יזכה לכל הדברים הנ"ל? הלא חייו יהיו רגועים ושלווים, ולמה? באשר מבינו ויודע שמה שיש לו, אם זה ממון, נכסים וכו', הפכתי דף. זה בעצם מה שצריך שיהיה לו. וזהו כעת הדבר הכי טוב בשבילו. ואפילו אם יש לו מעט ואין לו הרבה כמו השכן, אין הדבר מפריע לו. ואדרבה, שמח בדברים הרבים והטובים שיש לשכנו, ולא נותן את עינו עליהם לרעה חלילה. הוא כבר אמר החכם, אל תקנא באחיך על אשר יש לו. אתה יודע למה? כי הוא ינעם בחייו, ואתה תסבע דאגה וצער. אם אתה כל פעם תסתכל עם העיניים הלא טובות שלך, אני לא רוצה להגיד ההפך, כן? במילה, סליחה. ההפך טוב, אתם יודעים מה זה. הרבי מלובביץ' אף פעם לא היה מוציא מהפה שלו מילים ככה, אומר וכו'. אז יש אנשים עם עין טובה, ויש אנשים עם עין, אתם מבינים? הוא אומר, אם יהיה לך כל פעם עין רע, ותסתכל על האוטו שלו, על העסק שלו, ועל הרכב שלו, אז אתה מה? הוא ינעם בחייו, ואתה תסבע דאגה וצער. אז נשמע לך. בואו תראו סיפור נפלא שסיפרתי בספר אחר שכתבתי, וכבר הבאנו בספרנו הקטן נכון להיום חלק א' פרשת שמיני את דבריו של פלוני אלמוני שאמר לי את הדברים הבאים. תראו איזה יופי. דע לך כבוד הרב שאני עובד עם האנשים הכי עשירים במדינה. אני יודע את זה רבותיי, אני מכיר אותו מקרוב, הפציון עובד עם עשירים תותחים. פשוטו כמשמעו, עובד עם אנשים מאוד מאוד עשירים. ככה הוא אומר לי. אך אני יכול להבטיח לך הרב, שברוך השם מעולם לא הייתה עיני צרה בווילה שלהם וכו'. ומעולם לא שאלתי את עצמי או חקרתי מניין להם כל העושר הזה. אף פעם לא שאלתי. אדרבה, באתי לעשות רק את מה שהייתי צריך לעשות בתוקף תפקידי. וכאשר סיימתי את עבודתי שם, קיבלתי את הכסף המגיע לי, אמרתי שלום וכל טוב, והלכתי לביתי שמח וטוב לב. אז אחרי שהוא סיפר לי את זה, משה, אני כותב, וכמובן שהדברים הללו עשו בי רושם ניכר, ואמרתי לעצמי, אשריהם ישראל הדבקים בדרכו של מקום, וממנו יראו וכן יעשו. עין טובה רבותיי יקרים החשובים. יש לו כסף, שיהיה לו עוד.
יש לו בית, אבל תשמע, חשבתי שזה האוטו על הפנים שלו, אתמול ראיתי אותו נוסע, זה כנראה אוטו של עבודה, זה. נו מה? בואי נה אחי, אז מה, בלי עין הרע אחי, הוא יושב, שישב, שיעמוד, יעלה ויבוא, יגיע, ייראה וירצה. מה מפריע לך? אדרבה, תשמח, איך אמר לי ציון שבוע שעבר? רבנו שבוע שעבר אמרת לנו בדיחה, שימחתי כל השבוע את האנשים. נו, והבדיחה של שבת, גם סיפרת אותה או שהיא ארוכה מדי? עוד לא סיפרת, זה ארוך. אז בוא נספר לך משהו קצר. צריכת עין טובה לשמח יהודי. איזה מלצר אחד בא לסיים את העבודה שלו באולם, אז הוא אומר לו, רגע, תביא את השניצל הזה. הוא אומר לו, תאמין לי, יש לי עין טובה, אני אגיד לך את האמת. יש לך עין טובה, אז תביא את השניצל. הוא אומר לו, לא, אני אגיד לך את האמת, זה שניצל של אתמול. הוא אומר לו, אחי, זה בסדר, תביא. הוא אומר לו, לא, אבל אני צריך אותו גם למחר. שבר אחי, לפעמים באים לאולמות, בן אדם מקבל קלקול קיבה, הוא יודע מאיפה הוא הוציא לו את זה, מאיפה הביא לו. אז בהתחלה היה לו עין טובה, אמר לו, תשמע, יש לי עין טובה, זה מאתמול. הוא אומר לו, טוב, תביא. הוא אומר לו, לא, אני צריך למחר גם. זה תספר גם, הרב ציון. יש יהודי שיש לו עין טובה, אז מה זה אדם שיש לו עין טובה? הוא רוצה שיהיה לשני טוב. הוא אף פעם, חס ושלום, לא מצפה לראות מה רע אצל החבר. מבחינתו, העין הטובה שלו, זה כל דבר שלכאורה, ומה שאתה רואה הוא רע, הוא רואה אותו בעין טובה. הוא אף פעם לא יראה רבי משה את הדברים בצורה רעה. אין, רבי ברוך, אתה תראה תמיד הוא, אבל תראה מה, לא, אולי הוא שכח. איזה שכח? אני הזכרתי לו, הוא לא שכח. אתה שכחת, אני לא שכח. עזוב, הכל בסדר. הוא לא מוכן לקבל, בגלל העין הטובה שלו, הוא לא מוכן לקבל דברים לא טובים על פלוני או על אלמוני. כל דבר הוא רואה בעין טובה. רואי ורבותיי, אם אנחנו רוצים לקבל את התורה שנקראת טוב, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, אז אנחנו צריכים גם להיות בעין טובה. ולכן משה בפרשת השבוע, התורה אומרת, איך תמכרו ממכר לעמיתך, לא תונו איש את עמיתו, שלום, לא להונות אותו, לא לגזול אותו, לא לרמות אותו, שיהיה לך עין טובה עליו, הוא לא מרגיש, בקטנה, עזוב, הוא לא צריך את הכסף הזה. זה מי שיש לו עין רעה מדבר ככה. צריך להיות עם עין טובה. אתם יודעים, היה אחד שהיה לו עין, השם מרחם ציון, הוא קולט את הבן אדם, השם ישמור ויציל. טוב, אז מישהו שמע את זה, היה עצבני על איזה מישהו. אמר לו, בואי, אני רוצה להזכיר אותך, תעשה לו עין רע. אמר לו, אצלי התעריף הרבה, אומר לו, $2,000 אני אשלם לך. רק תעשה טובה, עם עין הרעה שלך, תן בו את העין, לא אכפת לי לשלם. ציון, שילם. טוב, אומר לו, איפה הוא? אומר לו, לא, אתה צריך לבוא איתי. האונייה שלו צריכה להגיע וואחד קונטיינרים, תן את העין הרעה, מצידי אפילו, אם זה מצליח, אפילו $3,000. תן קודם כל את 2,000, אחר כך נדבר. נתן את 2,000, אמר לו, בסדר. איפה? אומר לו, תצטרך להישאר איתי שעה. אומר, נשאר איתך שעה. זה לא בחינם, הכל בסדר. טוב, רבי ציון, רבותיי, הוא מגיע, הם יושבים, תופסים את התנועה, מתחילים לצפות. טוב, חצי שעה וזה, בעל העין הרע אומר לו, נו, מה אני זה? אומר לו, אני אגיד לך, תכף, אל תדאג, אני קיבלתי היום מידע, הוא צריך להגיע. אומר לו, קח את המשקפת וכל זה. אומר לו, לא, לא צריך משקפת. תן לי, רק תגיד לי, אני מזהה. טוב, רבותיי, באמת, הוא ראה איזה נקודה אחת קטנה, ממש מתקרבת והולכת. אז בעל העין הרע רואה, אומר לו, הנה הוא הגיע, עכשיו אני מתחיל. הוא אומר לו, מה פתאום? הוא אומר לו, אני אומר לך, הוא הגיע. הוא אומר לו, אל תתחיל, הוא אומר לו, הגיע, הכל בסדר. הוא אומר לו, לא, חכה. אמר לו, טוב, אתה הזכרת אותי, מה שתרצה אני עושה. באמת, 2-3 דקות אחר כך, הוא זיהה את זה. אז כשהוא זיהה את זה, אמר לו, מה? זה שהזכיר אותו, אומר לבעל עין רע, אתה קלטת אותו מרחוק? וואלה, איזה עין יש לך? מסכן התעבר במקום. זאת אומרת, מי שיש לו עין רעה, בסופו של דבר השם מרחם ויציל, העין הרעה שלו גם תלך. אסור להיות עם עין רעה, רבותיי. ראית, הוא שילם לו $2,000, אבל בסוף יצאו לו העיניים, אז מה זה שווה? שווה משהו? תהיה עם עין טובה על כל אחד. תמיד יש לו כסף שיהיה לו, יש לו ממון שיהיה לו עוד. הקדוש ברוך הוא, אדרבה, הקדוש ברוך הוא, איך אומר בעל התניא? כשאתה אוהב יהודי, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. למה? כי אם ציון ידע שאני אוהב את הבן שלו, הוא יאהב אותי, למה? כי אתה אוהב את מי שאני אוהב, אתה אוהב את הבן שלי. איך אומר בעל התניא, אוהב את מי שהאהוב אוהב. הקדוש ברוך הוא האהוב, אתה אוהב, אם אתה אוהב יהודי, אתה אוהב את מה שהאהוב, הקדוש ברוך הוא אוהב. אז אני אוהב אותך, כי אתה אוהב את הילד שלי. אנחנו צריכים להסתכל בעין טובה. וברוח נדיבה, בפרט לפני מתן תורה, חייבים בעזרת השם יתברך
ללכת בדרך הנפלאה הזאת. השם יתברך ברחמיו הרבים זכה אותנו, שלא תונו איש את עמיתו, ואדרבה לא הונאת ממון ולא הונאת דברים. תמיד תשתדל להזכיר לו רק דברים טובים, תמיד תיתן לו, אם אתה יכול לתת לו קצת גם צדקה, תיתן לו צדקה, יכול לעזור לו בדרך כזו או אחרת, אין דבר יותר נעלה ונשגב מזה. רצון שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולהיות עם עין טובה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. כך נגיע למתן תורה. חזקו ואמצו מוריי ורבותיי.